לפני שנתחיל רציתי לעדכן אתכם שיש לנו מוצרים חדשים בחנות הפרלמנטום, יש לנו עכשיו סיכות, ביניהם סיכת עצבתי וודפנס, אז אם אתם רוצים לתמוך בוודפנס ובמפלגה שלו, כנסו עכשיו לחנות הפרלמנטום, יש לנו גם עיצוב חדש לצמיד, תשתמשו בקוד טובוף כדי לקבל 10% הנחה, ובואו נתחיל בפרק. שלום וברוכים הבאים לעוד פרק של בפני דוד, אנחנו בסרטון חדש של הפרלמנט, טוב, אנחנו הולכים להמשיך. חברים, הבחירות בעיצומם, אוקיי, שבוע הבא, אין זמן, זהו, שבוע הבא, ב-9 למאי, אנחנו מצביעים. אתם, אנחנו כולם, אנחנו נפרסם קישור בכל מקום אפשרי, אל תדאגו. אבל המקום הכי טוב להתעדכן בו זה בפרלה דיסקורד, אז כנסו לשם, קישור יהיה בתיאור הסרטון. וחבר'ה, הבחירות בעיצומם, אוקיי, סטינגר הוציא את הסרטון קמפיין שלו שאתם יכולים למצוא בערוץ הפרלמנטום. הוא אומר שם שטויות על וודפנס. אני לא הולך לתת לו פה חשיפה, לא בערוץ שלי. ולא רק זה, הוא גם התחיל לפזר כל מיני שלטים שמפרסמים את המפלגה שלו, מבזים את וודפנס. אנחנו לא ניתן לזה, אוקיי? לא ניתן. אם אתם רוצים שוודפנס ינצח, תצאו לרחובות עם סיכת עצבתי וודפנס שיש בחנות הפרלמנטום. ותראו, תראו מה זה, תראו, רק פשוט שביא גם שטויות, בוא נעיף את זה. כמה זמן זה פה? בוא לא נשבור הכל, אוקיי? הסרת העצים נעשתה בחסות הוודפנס, מה? איזה סרת עצים? ברוכים הבאים ל-LY Eyebrer, אוקיי, זה ה-LY Eyebrer. מה זה? מה זה? זה משקפיים? מה זה אמור להיות? יש לי גם פה בבניין, אנשים פה, מישהו פה משאיר תיבות עם מסרים? גם פה, מה זה הדירת הזה? אוקיי, מוזר. לא יודע, אולי זה של טימבלס? זה בבניין שלי. זה מול הסטודיו של טימבלס, לא יודע. אגב, יצא עוד פרק של מוקדם בבוקר עם טימבי, גם בערוץ הפרלמנטום, או בערוץ של טימבלס, אם אתם רוצים לראות. אוקיי, אנחנו יוצאים עכשיו למסע קטן, לפני התוכנית הגדולה שלי. אנחנו יוצאים למסע קטן לראות איפה, הנה, נגיד זה וודפנס, זה טוב? איפה סטינגר פיזר את כל השלטים שלו. הוונת חזרה. אוקיי, זה לא טוב. אני יודע שסטינגר מוריד את זה כל הזמן, ואז זה חוזר, זה מעצבן. בגלל זה אנחנו נצביע וודפנס ונעיף את הדבר הזה. אוקיי, השלטים פה של וודפנס. מה זה? מה זה אמור להיות? זה פשוט שרוף כאילו? זה מסר? אוי לא, הוונת הגיע לפה. רגע, לא הבנתי מה זה אמור להיות, זה כאילו, הוא רוצה כאילו שלא נצביע וודפנס בגלל הפשוט, אבל זה אוכל חינם, לא יודע אם לזה הוא תכנן, אבל תודה. יש פה הרבה. רגע, הוא לא הוריד לי את השלטים של וודפנס, נכון בשביל זה? השלטים האלה, אני מקווה שלא. טוב, אני לוקח אוכל חינם, מה אכפת לי? ואני רואה שסטינגר עבד קשה פה על התעמולה שלו. אנחנו צריכים להרים רמה אחד למעלה, אוקיי? אנחנו צריכים להיות יותר טובים ממנו, אנחנו צריכים לשלוח את המסר יותר חזק של להצביע וודפנס. אני חושב שיש לי את השיטה בדיוק איך לעשות את זה. אני חושב שאני הולך לבנות מסעית, אוקיי? שתיסע בכל העיר. ובכל צדדי המסעית יהיה רשום וודפנס עם המפה הזאת שאני הכנתי, אוקיי? אני חושב שזה רעיון טוב. אני לא עושה את זה פה ליד האבנת. אני רוצה לעשות את זה בכביש שם הראשי, אבל הכביש מאוד צר, אין מקום לכלום. אני לא אצליח לבנות פה מסעית בחיים. או שכן. אולי פה. או שכאן. אני חושב שאני אעשה את זה כאן. אני אומר, מול סטינגר, וואי, זה רעיון טוב. אוקיי, אני אעשה את זה פה. איך עושים מסעית? אין לי מושג. אני מאמין שאנחנו נצטרך גלגלים. אנחנו נצטרך חלונות. בוא נראה מה אני יכול למצוא בטבעות שלי. כמו שאתם זוכרים, יש פה מישהו, מי זה? היי, אני ראיתי אותך. או, שלום. טוב, כמו שאתם זוכרים, יש את אזור הטבעות האוטומטי פה. אני לא בטוח שיש לי פה איזה בלוק שימושי. אני ראיתי אנשים זורקים שם כל מיני זבל לטבע שלי. שזה טוב בתכלס, כי אני, הנה זה הולך הכל אליי. לדר בוץ? אוקיי. יש פה דברים שאני לא כזה יודע, לא יודע מה אני אעשה איתם. מה? הוא עוקב אחרי. שלום. אוקיי, אנחנו צריכים חלונות אמרנו, אז בוא ניקח קצת זכוכית. אני אומר בוא ניקח זכוכית לבנה, כי יש לי יותר. אני אקח קצת סטון, לא, יש לי סטון. אוקיי, גלגלים, אני חושב שניקח וול, יש לי פה וול. לא עשיתי טיבה לוול, אז על מה כן עשיתי טיבה? או הנה, יש טיבה לוול, אוקיי. אני צריך 4 גלגלים סך הכל, אני חושב שזה יספיק. אני צריך צבע שחור, עכשיו, איפה אני משיג צבע שחור, זה שאלה טובה. בוא נעלה רגע לבית. עדיין נשארו לי פה דברים בטבעות, אני חייב להעביר אותם. צבע שחור, או, יש לי מלא, וואו, אוקיי, לא זכרתי. אוקיי, אז אנחנו נצבע עכשיו את הוול הזה, ובום, יש לנו 4 גלגלים. צריכים כפתורים גם, של הגלגלים. אני חושב שניקח קצת נדר בריקס, בוא ניקח קצת וודפנס, אבל לא הוודפנס, ניקח סתם וודפנס. אוקיי, אני חושב שזה מספיק כדי להתחיל, אולי כדי שאני אשן קצת, כי לילה. או, יופי. טוב, אז עכשיו כן, בוא נלך לאזור, הופה, איזה קפיצות אני נותן פה. אנחנו הולכים לאזור שבו אני רוצה לבנות את המסעית וודפנס. בוא נלך מכאן, ואני אבנה את זה בדיוק כאן. עכשיו, אני לא בטוח איך אני אסתדר מבחינת המקום, אני אנסה ככה,
כאילו זה הגלגלים, ואז ככה, אני מוריד רגע את המדרכה פה, טיפה, כדי שיהיה מקום כמו שצריך לגלגלים, אז אני שם ככה, אוקיי, ואז נעשה, אוקיי, יופי שיש לי את הסלאבים, צריך ככה, ואז לא, נשים ככה, נשים פה את הזכוכית, אוקיי, זה אמור להיות מסעית פרסומות כזה, אני עושה את זה מסטון, למה אני עושה את זה מסטון? אני חושב שאני אחליף את הסטון למשהו אחר, אבל לבינתיים בשביל שנדע איך הצורה תיראה פחות או יותר, אני די צריך את זה, אוקיי, זה ככה נראה טוב בינתיים, ואז נעשה ככה, אני מוסיף לו אוזניים, אוקיי, ועכשיו החלק האחורי, בוא נוסיף פה קצת סטון, אוקיי, עכשיו תיקחו בחשבון שכל זה, אוקיי, כל המסביב הולך להיות מלא במפות של וודפנס, אוקיי, וזה אמור לנסוע בכל העיר, אני לא חושב ש... אני לא יודע איך אני אעשה את הקטע שהוא נוסע בכל העיר, אבל לפחות יש מסעית, ואני רוצה לעשות ככה, אני חושב שהמסעית הזאת צריכה יותר גלגלים, אם אני עושה, רוצה להוריד פה, ואז אני מרחיב מכאן, אוי, נגמר לי הסטון, אוקיי, הייתי צריך להביא עוד, מנסה לקחת מפה, טוב, אמרנו בכל מקרה שאנחנו נחליף את הסטון למשהו אחר, אוקיי, זה נראה לי יותר טוב, עכשיו אני רק צריך להעביר את הגלגלים אחורה, אחד אחורה נראה לי מספיק, לא, אם אני אשים את הגלגלים פה, ככה, וגם את זה, פה, אוקיי, תאמת נראה לא רע, אני מרוצה מזה, אני רק אוסיף קצת סלאבים ככה, אני צריך עוד סלאבים, אוקיי, אין לי כלום, על הפנים, בוא ניקח מטיטו, טיטו תומך בוודפנס, לא? באמת אין לי מושג ממי טיטו תומך. לקחתי לו סלאבים, מקווה שהוא לא יתעצבן. אוקיי, אבל זה לא הספיק לי, אני צריך עוד, אז אני אקח לו גם כאלה. אוקיי, יופי, מצוין. אז נשים ככה, גם פה, וגם פה. אוקיי, זהו, יש לנו את המסעית. לא, אני לא חושב שאני אחליף את הקבל, אולי רק מקדימה אני אחליף את הקבלסון משהו אחר. אתם יודעים מה? בוא נראה מה יש לטיטו. אני בטוח שלא אכפת לו שאני לוקח לו ככה בלוקים. איזה בלוק יפה. בוא נעשה רגע עם פוליש אנדסייט. נעשה ככה. אני סתם רוצה לראות איך זה ייראה. אני רוצה להחליף פה את הבלוקים למעלה. אוקיי. אוי, נראה יותר טוב, את האמת. ונשאר לי אחד. לא צריך אותו. אוקיי, אז עכשיו אני צריך מלא מפות כאלה. למזלי, שמרנו את המפה הנעולה הזאת. אני רק צריך לשכפל אותה. ואני אומר רק, אבל בתכלס צריך הרבה מאוד איירון עכשיו בשביל זה, וקושי נשאר לי איירון, אז אני צריך לקחת מקופת התרומות של מפלגת וודפנס, שזה הבית של חידו. אתה יודע, אני לא יודע, אני אלי שומר הכל באנדרצ'סט. בזבזתי המון איירון כבר, אוקיי, על כל המפות, עדיין לא עשיתי מיינינג, בזבזתי על כל ההופרים של המערכת המיון שלי, ועל כל המפות שכבר שמתי. מה חידו, אין לך פה איירון, אה? זה אכזבה. לא, אין לו איירון. מה, אני אוציא עוד? אני מבזבז עוד איירון? לא פה. אין לי ברירה. אני צריך לבזבז את האיירון הקצת שנשאר לי. לא שאני משתמש בזה למשהו תכלס, אבל... אבל זה עדיין כואב. אוקיי, בוא ניקח רגע, אנחנו צריכים רדסטון, אנחנו צריכים נייר. אני הולך לחוות השוגרקן רגע. מה זה? מה? יש לנו מגדלור? ממתי זה פה? מה לזזל? למה זה באמצע שום מקום אבל? למה זה לא מחובר לכביש? אוקיי, אני עולה. מעניין מבנה את זה. לא ראיתי פה שלט, כלום. אוקיי, מה עשו את זה? עם אובזרברים קוראים להם? אוקיי. מגניב את האמת, זה ארוך מסתובב כזה, בוא נראה את בשיטה מהירה, אוי, אוקיי, אני ממשיך במשימה שלי, אני צריך את השוגרקן, בוא נה, האזור הזה של העיר הפך להיות כזה, תבנה איפה שבא לך, במקום לחבר דברים לכביש, ופתאום יש לנו מנהרה, מיין פה כזה, שלא מחובר גם לכביש, עשו פה חווה, שלא מחוברת לכביש, המגדלור, כלום לא מחברים לכביש, מה זה העיר הזאת? רק עם וודפנס זה לא יקרה יותר. תמיד אני לא יודע, אני לא שאלתי את וודפנס לגבי זה, אבל אני מנחש שזה לא יקרה יותר. הנה עוד פעם הבשר, מה זה? אני לא אקח את זה כי אין לי כוח להרים, אבל... הנה, פה יש שלט! הוא השתמש לי באייטם פרנס שלי כדי לשים בשר, בוא נה! חוצפן! איפה השלטים שלי עכשיו? איפה הוא שם אותם? כי הוא כנראה לא החזיר לי אותם. אין בעיה, אין בעיה. ככה הוא משחק מלוכלך, מוריד את הדברים שלי. אני אנקום! בוא נעשה הרבה נייר. ועכשיו זה החלק הכואב. רדסטון לא פה, נכון, שכחתי. אוקיי. אני יורד למטה לאזור מיון. איי. אוקיי. בוא נראה איפה הרדסטון, אוקיי. אני לא חושב שסטאק... לא יודע, סטאק אמור להספיק. בוא נשים פה דברים שאני לא צריך עליי כרגע. כל זה. זה כנראה ילך לטיבת הזבל. חוץ מהאול. אוקיי, והסטיינד גלאס אני לא צריך עליי. אוקיי. אגב, מישהו אמר לי בתגובות שאני יכול לשים פה כמה אייטמים, כאילו, בזה, הכל ילך לפה, אבל זה לא נכון. כי מה שיקרה, זה שאם יש לי פה משהו שהוא לא סמוס סטון סלאב, אז ברגע שיכנס לפה עוד אחד כזה, נגיד יש לי טורץ' פה, במקום סטון, סטון סלאב, אז ברגע שיכנס עוד טורץ' ויש פה שתי טורצ'ים, אז הדבר שירד להופר מתחת, זה האיטם הראשון פה, שזה סטון סלאב. אז מה שיקרה, זה שיתרוקן לנו פה, הסטון סלאב, יתמלא פה בטורצ'ים, זה לא ילך הכל לטבע, כמו שאתם אומרים. כי הבעיה שהוא תמיד לוקח את הדבר הראשון. טוב, בכל מקרה, בואו נעשה מצפנים... מצפנים? מה אני צריך בשביל מצפן? אני צריך להפוך את האיירון ל... אוקיי. זה הבעיה. אוקיי, 38. הלך לי כל האיירון.
לא, אני חייב מיינינג, אני משיג כאילו, אני ממש מהר אשיג את כל האיירון חזרה, אני צריך לעשות מיינינג דחוף אבל. אוקיי, הלך לי הכל על קומפסים, עכשיו נעשה מלא מפות, אין לי מספיק נייר. אוקיי, זה לא טוב, אין לי פה נייר במקרה, שוגר קיין? או, יש לי שוגר קיין. 22, זה לא מספיק, אני צריך לבדוק בבית למעלה אם יש לי. אוקיי, בוא נעשה עוד מפות בינתיים, אוקיי, בוא נראה. נייר, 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 בבקשה, 10? לא, זה לא מספיק, אוף. טוב, בוא נעשה עוד כמה שאפשר, אני לא בטוח שאני אעשה עם זה יותר מדי, אבל יאללה, בוא נתחיל לשכפל את המפות האלה. או, הן יוצאות גם נעולות, יופי. אוקיי, אני משאיר פה אחד, אני לוקח 15, אני צריך עכשיו אייטם פריימס, אני צריך הרבה אור של פרה, אני לא חושב שיש לי, יכול להיות שיש לי למטה אבל. אגב, המשכתי פה עם התאורה אוטומטית, לא בטוח אם שמתם לב, אבל יש יותר מנורות כאלה, צריך לחזות את זה עם שטיחים, פה זה לא עובד, כי... חסר לי פה רפיטרים כדי לחבר. אני משקיע הרבה חומרים משלי בשביל התאורה פה, זה בעיה. כמו שאמרתי, אני צריך מיינינג דחוף. אוקיי, בוא נראה. אור של פרה. או, יש פה אור של פרה. או, יש פה הרבה, מצוין, מצוין. מבחינת עץ גם יש לי המון. יופי. אני אקח עוד, נעשה עם זה מקלות. צריך הרבה מקלות. אוקיי, אין לי מקום באינבנטורי. בוא נעשה אייטם פריימס, ועוד מקלות, ועוד אייטם פריימס. אוקיי, 56. זה אמור להספיק. בוא נשים את זה פה. גם את זה. טוב, אני לא בטוח שאין לי מספיק מפות, אוקיי? אני אצטרך לעשות עוד מפות. צריך בשביל זה נייר? אני לא יודע איפה להשיג נייר. אולי לחידו יש. יכול להיות, אנחנו נבדוק תכף. אוקיי, קדימה. מבצע פרסומת לווד פנס מתחיל. אנחנו נעשה ככה. נשים לו על כל הצדדים. ווד פנס. בוא נשים קודם את כל האייטם פריימס. וואי, נשארו לי רק 6 מפות. זה לא טוב בכלל. אוקיי, ככה. אני אשים לו אפילו פה. וכאן גם, יאללה. אוקיי, אין לי מספיק מפות בכלל, אבל... בוא נשים כמה, נשאיר אצלי אחד עכשיו. אוקיי, זה מה שהצלחתי בינתיים. זה יראה טוב, זה יראה טוב, אני רק צריך עוד נייר. יש לי 23 מצפנים, אני מניח שזה יספיק? אני רק צריך נייר, בוא נראה. שוגר קיין, או יש לו נייר, אוקיי, לא צריך את השוגר קיין. תודה חידו, אתה חבר טוב, אני צריך לשלם לו על כל זה. למרות שזה עבודה למפלגה, אתם יודעים, זה... הוא גם צריך לתרום. אוקיי, בוא נשכפל, ו... יש לי עוד 15, יאללה, בוא נראה לכמה זה מספיק. סתם ככה, אוקיי, יש לי עוד 4. ויש לי עדיין את כל הצד הזה. אוקיי, זה לא הספיק, אני צריך עוד נייר. אני מצטער חידו, זה למטרה טובה, אל תסנא אותי. אוקיי, שוגר כן, נייר, מפות, רק 7, איכס. אוקיי, יש לנו עוד 8 מפות, זה עדיין לא מספיק. אני אבדוק אצל טיטו, למרות שאני די בטוח שאין לו. אוקיי, מה, מאיפה אתה הגעת? לך עם פה, בטח סטינגר שלח אותו. אוקיי, אני שם פה, זהו. עכשיו אני צריך לשכפל שוב. נייר, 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 איפה יש? 2 שוגר, כן, וואו, מטורף. כן, אני די בטוח שאין לו. טיטו, למה אין לך כלום? אוקיי, ניסיון אחרון, אנחנו נצטרך לבדוק בבית של ניסים, שהוא נמצא שם. אוקיי, אתם לא ראיתם כלום עכשיו, אבל... איפה זה? אמור להיות פה... מה? אמור להיות פה מפתח. אוקיי, זה פתוח. מה? אמור להיות פה רדסטון טור שפותח את החדר תיבות. אני חושב שישאיר את זה פתוח פשוט, אוקיי. מבחינתי בסדר, אני רק צריך שוגר קיין בנייר. או שוגר קיין או נייר. יש לו אחד שוגר קיין, למה לא לשמין שוגר קיין? אולי כי אני גונב להם כל הזמן. טוב, אין פה כלום. אני יוצא מהחלון. אוקיי, אני חוזר לחוות השוגר קיין. מה לעשות? שיט, כלום לא גדל. לא היה לנו חוות שוגר קיין בתוך הכיפה? וואו, יש פה שוגר קיין, אוקיי. לא הרבה, אבל יכול להיות שזה יספיק. בוא ניקח. אוקיי, 42. כמה נייר אנחנו עושים מזה? וואו, נשארו לי רק 2 מצפנים, מה? לא, זה לא טוב. אז אני יכול לעשות רק 2 מפות? זה לא טוב בכלל. אוקיי, אני צריך עוד איירון. יש לי עוד איירון, אבל זה האחרון, זהו. טוב, חברים, ווד פנס שווה את זה, אני הולך להקריב את האיירון שלי, בשביל ש... נוכל לסיים את הפרסומת הזאת. מה זה? למה יש קריפר על המסעית? הלו, לכי פה. תמות. סטינגר שולח לי פה דברים על הפרסומת. בעצם, אני צריך עוד? אחרון? רגע, זה אחרון? לא, שיט, אני צריך... אני צריך עוד 2. אוקיי, אוקיי, אני יכול לעשות את זה. אני רק צריך 8 איירון, נכון? 8? 2 מצפנים. שכפל את המפה, ו... טן טן טן, הופה, סיימנו, יש לנו את המסעית ווד פנס. אחלה פרסומת, איזה יופי. אוקיי, אני חושב שעשינו את זה. אני חושב שזה יעביר את המסר כמו שצריך. אז תזכרו חברים, יום ראשון אתם מצביעים לווד פנס, אוקיי? אנחנו נפרסם את הכישורים בערוץ של הפרלמנטום, בפרל הדיסקורד, בכל המקומות כדי שתוכלו להצביע. אתם, האזרחים, וגם אנחנו נצביע. נצביע ווד פנס, נצביע נכון, ואל תשכחו לקנות צבעתי ווד פנס כדי לתמוך בווד פנס ובמפלגת קופקופי. אז זה הכל הפרק הזה, אני מקווה שנהנתם. תרשמו את הרשומים, תעקו את טוויטר, תשאירו דוגמה למטה. אם אתם רוצים להצטרף למועדון הביצים, אז יש קישור בתור הסרטון. אם אתם רוצים לקנות מרץ של הערוץ או של הפרלמנטום, גם קישור בתור הסרטון. ואלה נתראה בפרק הבא של בו. להתראות.